ברוך השם. מי שיש לו כאבי פרקים, כן, כאבי שרירים, כן, דלקות בפרקים, מה יש כן. לך להציע לו? הצוואר תפוס. כן. תשמע, יש לי ספרי, משהו מיוחד. יש 6, 7, 8 סמכים, זה מעורבב. זה בשביל כל הכאבים. איך משתמשים בזה? רגע, תשמע, בכל הכאבים. כן. כאבים רגליים, ידיים, גב, בכל מקום שיש כאבים. אפילו כאבי צווארון, גם יכול לעשות את זה. זה, איך משתמשים בזה. זה לשים את זה 7, 8 פעמיים באיזה מקום שכואב, ולתת לה מסאז'. מהר לתת לה מסאז' הזה, אבל מסאז' חזק, שטוב. אני מבטיח שבתוך שבועיים, אם אתם עושים את זה, זה יעבור כל הכאבים. שנותנים מסאז' אבל פעמיים ביום. פעמיים ביום צריך לעשות דבר כזה. זה הולך צ'יק צ'אק.